הפערים, השוויון והגזענות הם הדברים הראשונים שאנחנו צריכים להילחם בהם. יהודים וערבים נגד הריסת בתים! אנחנו מתנגדים לתוכנית פראוור, יוצרת חטא בהכרה בזכויות של אנשים שהם גם אזרחים וגם חיו פה מאות שנים. לא רק ברמה של הכרה, אפילו ברמה של צדק חלוקתי, אין פה צדק ואין פה הוגנות. תוכנית פראוור היא תוכנית שלא באה לדון אל מול הבדואים ולנסות לפתור אותם, אלא באה בעצם לדבר מעליהם ולבצע אקט שהוא פשוט אקט של גירוש. אבותינו וסבתינו הם הבעלים של האדמות האלה, ואם החוק הזה ינשל את הבדואים מאדמתם, איזה חיים יש לנו?